What's up? הכל בסדר, אתה נראה שונה. כן, נמצאו אותי, מצאתי בית חם, אני איש חדש, ילד גדול. אמרתי לעצמי, די אוריאל, אתה חייב לקחת עצמך בידיים, פאק, אתה כבר בן 16, שא מהיער. אז לקח לי איזה שבועיים, ואז ימצאו אותי. מי אימץ אותך? איזה שני גייז, יש לך בעיה עם זה? לא, ממש לא. בכללי הומואים אני שונא, אבל אסף וגיא זה משהו אחר. אני שונא אותם שהם הומואים, אבל שם את זה בצד, אתה מבין? נותנים לי אוכל ולישון. אני לא מדבר איתם על הקטע הזה שהם, לא, שהם הומואים בטרוף. מה זה התנועה הזאת? הומואים. לא יודע מה עושים, שהם כאילו... הומואים. כבר מצאת חברים חדשים? אני די לונר, אתה יודע, אני זאב בודד. קשה לי לישון עדיין בבית, אני צריך להתרגל, וגם... אני חייב לאכול נעליים עדיין. לאכול נעליים? ללוס, לא כאילו... לא לאכול. מה, כמו כלב? חשבתי שאתה לא כלב. מה הקשר לכלב? אני ברעיון, אבא. מה איתך, מוצץ? זה לא אני. מה, נשבע שזה לא אני, מה אתם רוצים ממני? אז תנקו את זה. אני לא הייתי בבית, זה לא אני, נשבע. פאק, מה אתם רוצים ממני, אבא? מישהו דפק דאמפ על הרצפה בסלון. תמיד מאשימים אותי. מה, הם לא מחרבנים ההומואים? תום יער עושה את שביל ישראל. שבת ב-10 ב-YES Comedy וב-YES VOD.